הסיפור המרכזי, אנחנו יוצאים לדרך, שוב ריח של בחירות, לא שהריח הזה עזב אותנו לרגע, אבל הוא התערבב עם הקורונה, ועכשיו שוב ישראל, לפחות כרגע, במדינת ישראל כל רגע זה משהו אחר, אבל כרגע, בשנייה הזאת, בדרך לבחירות. דבר אחד בטוח לחלוטין, אין בכלל שאלה בעניין הזה. הבחירות הבאות, הקרובות או קצת יותר מאוחרות, מה שלא יהיה, יהיו שונות מאוד מהבחירות הקודמות. ולא בגלל גדעון סער, לא בגלל הפילוג, לא פילוג הזה בימין, אלא בגלל שהפעם בחירות רביעיות מזה שלוש מערכות שגנץ וליברמן היו פרמטר משמעותי, והפעם כלום. אין להם קשר לבחירות, גנץ למטה לחלוטין, ליברמן שכל הזמן חשב שהוא ינהל את המדינה, וניסה לעשות כל מיני ניסיונות, לקחת אותנו לפה ולשם, פעם דובי הקוטב, פעם משהו אחר, פעם חוק כזה, גיוס, ופעם משהו אחר, כל פעם סיפור אחר, פעם נתניהו, פעם לא נתניהו. העיקר להפיל הכל. וזה הדבר היחידי שליברמן אולי עשה באמת ברצינות במהלך הקריירה הפוליטית שלו. אבל עכשיו דבר אחד ברור, שגם אחרי הניסיון שלו לאחד את, את לפיד עם בנט וכל מיני קומבינות כאלה שלא יכולות לבוא לעולם בכלל בשום היגיון, אז ליברמן הפעם מחוץ למשחק, הוא לא זה שיקבע איך תיראה הממשלה הבאה, כי בכל צורה ובכל דרך שננסה להרכיב, הממשלה הבאה תהיה שונה מהממשלה הנוכחית, שגם קמה, למרות ליברמן, אזכיר לכם, גם קמה למרות ליברמן, לא שהייתה כזאת ממשלה טובה, בלשון עמתה, אבל הפעם, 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 לא גנץ, לא ליברמן, שני שחקנים מרכזיים ביותר, אולי המרכזיים ביותר שהיו בבחירות האחרונות, מהצד הזה של רק לא ביבי, מחוץ למשחק, ועל זה באמת צריך לשים את הנקודה ולדבר. בואו נראה מה מצפה לנו הערב כאן בתוכנית, ונתעדכן בהמשך גם בפיגוע ובעוד דברים נוספים. הערב בסיפור המרכזי, המרדף בבנימין הסתיים באסון, ביקורת חריפה על התנהלות המשטרה באירוע שהסתיים במותו של אהוביה סנדק בין ה-16 וחצי. בדרך לבחירות רביעיות, פיצוץ במגעים בין הליכוד לבין כחול לבן. מפלגתו של בני גנץ עוצרת את קידום החוק שידחה את פיזור הכנסת. ההתעקשות פה היא להמשיך את הממשלה בתוך ממשלה. החשד לרצח בשומרון, נמשך המצוד אחר רוצח אסתר הורגן מטל מנשה, מתחזקות הערכות כי הרקע לאירוע לאומני. ניסויים מסוכנים, הפוליגמיה בפזורה הבדואית בנגב מתרחבת, אוזלת יד של הרשויות בטיפול בתופעה. וגם, שוטרי הרשות מפטרלים בשטח ירושלים, רשויות מעבירות את האחריות מאחת לשנייה. הסיפור המרכזי, מתחילים. סיפור המרכזי, אנחנו יוצאים לדרך, הרבה נושאים איתנו היום, אבל קודם כל הפוליטיקה, הבחירות, כל מה שצריך או הולך להיות בימים הקרובים. הלל ביטון רוזן שלנו נמצא בכנסת, ערב טוב. ערב טוב בועז. אז בריף שלך עדכון, לאן אנחנו הולכים, מה קורה כרגע? כן, אז להבנתנו כרגע יש פיצוץ במסע ומתן בין כחול לבן לבין מפלגת הליכוד, לאחר שאתמול בשעת לילה מאוחרת למעשה עדכנו על כך שהצליחו לסכם דחיית העברת תקציב 2021 ל-5 לינואר. אנחנו מבינים הערב שככל הנראה הדבר הזה לא יקרה, ובכוונה אני מדגיש את ככל הנראה. בכירים בליכוד אומרים לנו זה כרגע כמו לבעוט בגופה מתה, תם הטקס, הולכים לבחירות. יתרה מכך, אנחנו מבינים שחברי כנסת בליכוד מקבלים את ההודעה לעבור תדרוך לפני כל רעיון, אומרים אנחנו התחלנו קמפיין, וכמובן בכחול לבן מציגים דרישות לא ריאליות בכדי אולי לסיים את הסיפור הזה עוד היום, ולא לעלות להצבעה בכנסת את חוק דחיית התקציב בשבועיים כן. נוספים. אנחנו עדיין כאן וכמובן נדווח כל העת. כן, הלל, אני עוד נשאר איתך רגע לפני זה. בוא רגע נראה קטע של ראש הממשלה בנימין נתניהו יחד עם קושנר, הוא התייחס לנושא של בני גנץ. בואו נראה. אנחנו עבדנו קשה מאוד למנוע בחירות, בחירות מיותרות. אנחנו הגענו לסיכומים עם כחול לבן. אני חושב שהם היו מבטיחים, הם סיכומים טובים, והם היו מאפשרים לנו להימנע מהבחירות האלה. לצערי, בגלל לחץ פנימי בתוך המפלגה שלו, בני גנץ החליט לחזור בו,
והדבר הזה גורר את המדינה לבחירות מיותרות, בחירות מיותרות בעיצומו של משבר הקורונה. הלל, שוב אני חוזר אליך, גנץ נכנס לבידוד בגלל הקורונה, אבל הוא גם אפשר לומר בסוג של בידוד גם במפלגתו. ולכן אולי המהלכים האלה שהוא עושה. לכחול לבן, למעשה בני גנץ מבין שאם הוא הולך לפשרה עם מפלגת הליכוד הוא מאבד לפחות עוד 4 חברי כנסת, וזה בעצם עלול להוריד אותו למספר חד ספרתי של מנדטים. לדבר הזה כמובן בני גנץ מבין שאם הוא ימשיך בממשלה היא כבר לא תהיה פריטטית, ולכל הפחות זה לא יחזיק יותר מדי ימים תחת שלטון נתניהו, אז כנראה הוא באמת מבין שעדיף לו כרגע לפרק את השותפות הזאת מתוך מקום של אולי מה שהתפרש כאיזושהי חוזקה, ואולי ככה להטיב איתו לפחות בסקרים של סוף השבוע הקרוב. כן, הלל ביטון רוזן, אנחנו נחזור אליך בהמשך, תהיה שם גם עם ניר ברקת עוד כמה דקות, ועוד כמה פוליטיקאים, אולי גם עם מפלגות אחרות, עוד מעט אנחנו נמשיך ונתעדכן בנושא הפוליטי. תודה, הלל ביטון רוזן. אנחנו רוצים מכאן להתעדכן בנושא הפיגוע הקשה היום, הרצח הקשה הזה, שנכנס למין סדרה אולי של שוב פיגועים. קובי פינקלר, בתל אביב, ערב טוב קובי, מה אתה יכול להתקן אותנו? הרבה קשה להתקן, אפשר לומר לפי הפרסומים, לפחות ברשתות, לפי מה שאני יודע, שיש קצה חוט בידי גורמי הביטחון השונים באשר לפיגוע הזה. למה אני אומר פיגוע? כיוון שההגדרה שלהם, ההגדרה הכללית במערכת הביטחון היא, לא שאני אוהב אותה בכלל, אני לא אוהב אותה, היא פיגוע על רקע פלילי לאומני. זאת ההגדרה, מכאן אני מניח שהרבה מאוד אנשים יבינו למה אני מתכוון, כי מעבר לזה אני לא יכול להרחיב שום דבר. אפשר לומר בצורה ודאית ששירות הביטחון הכללי נכנס מהרגע הראשון שהחלו החיפושים, או מהרגע הראשון שהתבררה העובדה שאכן האישה אסתר הורגן זכרה לברכה נהדרת, זה היה בשלב הראשון, החלו שם חיפושים, במקביל גם בשעה זו של הלילה, אתמול בלילה, החלו גם עבודות של השבק בשטח, ולאור הממצאים בשטח הם מיהרו ופעלו, למעשה הסיטו את כל עבודת המטה שלהם לכיוון האירוע הקשה הזה, הרצח הנורא הזה, וקשה לי לתאר, ראיתי היום תמונות וסרטונים מן המקום הזה, גם בגופי ביטחון שונים, פשוט לא לזעזע את הצופים שלנו הערב הזה, אבל העבודה שלהם הניבה לפחות פרי ראשוני, ולכן, כפי שאמרתי, על העובדה שמדובר בפלילי לאומני. כן, יש איזו הנחה אולי במערכת הביטחון קובי כעת, שלאן אנחנו הולכים, אולי איזה גל פיגועים, אני יודע שזה נכון, זה פלילי לאומני, היה גם מקרה דומה בעבר, אבל השאלה אם יש איזו הערכה לכיוון מסוים? יש מכיוון מסוים על הקשר בין הבקטב לבין הפיגוע הערב. עצם זה העובדה, ותכף נדבר עליו בהמשך מהשטח, אני מבין, שמחבל נכנס עם רובה קרלו, תקני, לתוך מתחם שער הריות בדרך לשער הבית, לאחד השערים, שער חוטה, ומצליח לראות משם. עצם העובדה הזאת, ביחד עם השלכת בקבוק התבערה, למרות הדברים של הרמטכ"ל שנדבר עליהם בהמשך, כל הדברים האלה לא מעידים שכן, ישנה כאן איזושהי פעילות בשטח. ישנה פעילות. קובי פינקלר, נחזור אליך כאמור בהמשך. תודה רבה, יפעת אריאל מצטרפת לנו כאן באולפן, ערב טוב. ערב טוב. בהתיישבות, התגובות, המשפחה. תראה, אירוע מזעזע. באמת אירוע מזעזע, אימא לשישה ילדים, בסך הכל יצא לרוץ באחת בצהריים, ובאמת לפנות ערב בעלה התחיל לדאוג, ופנה לכוחות הביטחון, שבעצם יצאו בחיפושים נרחבים אחריה, גם יחלץ שומרון, יחידת החילוץ של שומרון הצטרפה לחיפושים האלה, ובאמת באחת בלילה גילו את האישה עם הגולגולת המרוטשת הזו, וזה מזעזע לחשוב. התגובות בשומרון הן צפויות, וכפי הצפוי כך גם התגובה, תמיד שיש פיגועים, מבקשים לבנות, מבקשים להרחיב, וגם במקרה הזה מבקש ראש המועצה האזורית שומרון יוסי דגן לבנות עוד 107 יחידות דיור לזכרה של הנרצחת. הוא מדבר על להכפיל את היישוב, גם בעלה מבקש את זה, הוא אומר לפחות מהרע הזה שיצא סוג מסוים של אור, ומבחינת מתיישבי השומרון, אור זה בנייה, ואת הנרצחת זכרה לברכה לא ניתן להשיב, אבל כן ניתן להמשיך לבנות את יהודה ושומרון ולהגיד להם, אנחנו כאן, אנחנו נשארים כאן, אתם לא תנצחו אותנו, לא פיגוע ולא שני פיגועים יזיזו אותנו מהאדמה שלנו.
המסר הוא ארץ ישראל שלנו, השלמה, ולכן אנחנו רוצים כן. להמשיך לבנות אותה. אין ספק שלבנות היה צריך גם עוד קודם לכן, והרבה לפני, ובלי קשר לפיגועים, וזה לא קורה גם עם ממשלת הימין. עצוב שזה קורה רק כן, בפיגועים, צריך לומר את הדברים האלה ולשים אותם על השולחן, בלי קשר לפיגוע הנוראי הזה. נכון. אבל את השומרון צריך לבנות והרבה. נכון. תודה, יפעת אריאלי. 1929 הובחנו כקורונה, כחולה קורונה, ביום האחרון. אנחנו מדברים על שיעור גבוה, שיעור אחוז גבוה מסך הבדיקות, מעל 5%, וזה כבר נתונים שלוקחים אותנו לכיוון של גל שלישי. על כל נושא הקורונה, היום הזה, בכתבה הבאה. בצל החשש בישראל מפני כניסת המוטציה החדשה של נגיף הקורונה, שהתגלתה לאחרונה בבריטניה ובמדינות נוספות באירופה, קבינט הקורונה החליט למנוע כניסת זרים לישראל החל מיום רביעי, למעט חריגים. כל הנוחתים בישראל ישלחו למלוניות קורונה לבידוד שימשך עד 14 ימים. ראש הממשלה בנימין נתניהו התייחס להחלטת הקבינט ואמר, יש לנו כרגע מגפה חדשה שמתפשטת עם נגיף שאנו עדיין לא יכולים לדעת על טבעו. המוטציה הזאת יכולה גם להיות קורונה 2, אני יודע שזו החלטה קשה, אבל אין ברירה. בעקבות החלטת הקבינט, חברות התעופה הישראליות נערכות להוצאת רכבת אווירית מיעדים שונים בחוץ לארץ לנמל התעופה בן גוריון, כדי לאפשר לישראלים לשוב ארצה לפני יום רביעי אחר הצהריים, מבלי להידרש להיכנס לבידוד במלוניות. ובצל בעלת המוטציה הבריטית, מבצע חיסוני הקורונה לתת כתף נכנס היום ליומו השני. כ-10,000 עובדי הצוותים הרפואיים ברחבי הארץ כבר התחסנו, וקרוב ל-200,000 ישראלים קבעו תור לחיסון לקורונה. נראה כי למרות החששות שעלו מפני מנעות של הציבור מקבלת החיסון, ההיענות דווקא גבוהה, והמאבק בנגיף צובר תאוצה. אם כן, העלייה 1929 הובחנו כחולי קורונה ביממה אחר, ביום האחרון, וזה בהחלט נתון גבוה שלוקח אותנו למקומות לא טובים. אנחנו נצא להפסקה קלה, מיד אחרי אני אהיה עם ניר ברקת, ועוד בנושא הפוליטי ונושאים נוספים. הסיפור המרכזי, חזרנו, אנחנו רוצים לעבור לכנסת, שם נמצא חבר הכנסת ניר ברקת. ערב טוב, ניר. ערב טוב, בועז. אז אפשר לומר שהפור נפל? בחירות? סופי? לצערי הרב, כן. מסתבר שהניסיון לגשר לפשר עם גנץ לא צלח. לא הפתיע אותי לצערי, הוא לא הצליח להשתלט על המפלגה שלו, לא הצליח לעמוד בסיכומים שהתגבשו במהלך הימים האחרונים, ולצערי הרב, במקום להתעסק עם הדברים הכי חשובים בתקופה כל כך משמעותית, אנחנו צריכים, לצערנו הרב, ללכת לבחירות. כן, אבל זה היה קורה בכל מקרה, ניר, נכון? עכשיו עוד מעט, כי כפי שכולכם אומרים, האיש לא ראוי להיות ראש ממשלה. זאת אומרת, זה לא משהו שהליכוד או ראש הממשלה נותן לו במתנה בסופו של דבר. אני חושב שאתה רואה מול העיניים מדוע אני תמיד חשבתי שגנץ לא מתאים להיות ראש ממשלה. את המפלגה שלו לא מצליח להחזיק, וגם הוא, כשהוא מבין שצריך להגיע להבנות אחרות, להוציא את הממשלה מהדדלוק שהיא נמצאת בו, שתאפשר להתעסק בדברים החשובים. לצערנו הרב, אתה רואה שהוא לא הצליח להשתלט על המפלגה שלו, ואנחנו, הם הכתיבו לו. ככה זה לצערי נראה, ואנחנו אכן הולכים לבחירות. יכול להיות אחרת. יכול היה להיות אחרת. חבר הכנסת ברקת, גדעון סער, סיפור גדעון סער, אני יכול לומר לך, אני ראיתי לפני כמה חודשים סקר שאתה היית הרבה יותר גבוה ממנו במי שצריך להוביל את המפלגה אחרי עידן נתניהו. יכול להיות שגם זה מה שגרם לו בעצם לקחת את הרגליים וללכת, כי הוא מבין שזמנו בליכוד תם? גדעון לא עזב משיקולים אידיאולוגיים. הוא עזב כי הוא הבין שאת נתניהו הוא לא יכול לנצח, הוא הרי הפסיד לו בפריימריז האחרונים, הפסד מאוד משמעותי. ובסקרים הפנימיים שיש לו ויש לי, ואתה ראית אותם בועז, הוא יודע שהוא מפסיד לי, אני מביס אותו יום אחרי נתניהו. ולכן הוא כנראה חיפש מסלול איפה הוא יכול אולי לחפש את מזלו. ואתה תראה שהוא יחפש את הדרך בצורה כזו או אחרת בשביל לעשות מה טוב לו. אני טוען שהדבר הנכון, בוודאי בתקופה הזאת, זה קודם כל לשאול את עצמנו מה טוב למדינה, לאחר מכן מה טוב למחנה הלאומי, ובוודאי בוודאי כליכודניק, איך אנחנו מאשירים את הליכוד בשלטון. לצערי רב, לא אלה השאלות שהוא שאל את עצמו, וחבל, כי פיצול במחנה הלאומי יקשה לנו.
כן, אבל גם בשביל להתקדם, אתה יודע, צריך תפקיד של שר. מה יהיה איתך בבחירות הבאות? הרי אני זוכר את ההבטחה של נתניהו, שר אוצר, ואתה, אפשר לומר, מהבודדים שאפילו לא התווכח, אמר, בסדר, זה מה שהוחלט, הכל בסדר, אני זורם. והבחירות הבאות? אז הנה, תראה, אני ניצלתי את הזמן של החודשים האחרונים להכין תוכניות עבודה, להתארגן ברמה המערכתית, להמשיך ולהציע יותר תוכן ויותר תוכניות לטובת הליכוד, ואני לא החלטתי ללכת למקום אחר. חבל שגדעון לא פעל באותה צורה, ואני לא יפתיע אותך שאני אגיד לך, בועז, שאני ארתם את כל כולי לעזור, להוביל את לעזור לליכוד, לעזור לנתניהו, ולהוביל את הליכוד להצלחה, כי אין לנו חלופה אחרת. כל החלופות האחרות, זה לא באמת חלופה. היכולת שלנו להוביל תהליכים היא הטובה ביותר והנכונה יותר למחנה הלאומי, ואני מאמין שאנחנו ננצח את הבחירות הקרובות. אני בכל אופן אעשה הכל, יעמוד לימינו של נתניהו, ובעזרת השם ננצח. כן, וניר, מילה על המצב הכלכלי. איתך דיברנו כאן בערוץ 20 כבר לפני תקופה, אני חושב שדי בחודשים הראשונים של הקורונה, אמרת אנחנו מדינה יציבה, כלכלה תחזיק מעמד, כל רואי השחורות בעצם התבדו בעניין הזה. איך אתה מסתכל על המצב הכלכלי היום לעומת הערכות שהיו? הנושא הוא מורכב, ולא ספק ברמת המקרו של המדינה, הכלכלה שלנו יציבה וטובה ונכונה, וזה עומד לצד הישגים מרשימים נוספים של נתניהו. כל הנושא של החיסונים, אני היום הלכתי לבית חולים שערי צדק, קיבלתי כחיסון, ולחליפין, אנחנו היום נפגשים עם ג'ארד קושניר והולכים לחתום הסכם שלום רביעי. אז אני רוצה לומר לך שיש דברים שצריך לתקן אותם, אבל היום, בערב הזה, שאנחנו לקראת בחירות, אנחנו צריכים לציין את המצב המדהים שאנחנו נמצאים בו. בוודאי בבינלאומי, וגם בנושא של הקורונה. וכן, יש לנו דברים שאנחנו רוצים לתקן אותם, אין לי ספק שנתקן אותם, ככל שניתן יותר מהר. חבר הכנסת ניר ברקת, מאוד מודה לך על הרעיון הזה, תודה רבה. כל טוב, בהצלחה. תודה. עורך דין נתי רום, חוננו, מצטרף אלינו, וגם עורך דין יוסי פוקס, ערב טוב. מרדף שהסתיים באסון. בואו נראה קודם כל את הכתבה הבאה. אהוביה סנדק בן ה-16 וחצי מבת עין, הוא הצעיר שנהרג בצהריים במהלך מרדף משטרתי באזור כוכב השחר בבנימין. מפרטים ראשונים עולה כי בלשים מימר שי ביצעו מרדף אחרי רכב, ובו צעירים שככל הנראה יידו אבנים לעבר פלסטינים. לפי התמונות בזירה נראה שבמהלך המרדף פגע רכב המשטרה ברכב הנמלט. בתמונות שהגיעו מזירת האסון ניתן לראות את הפגיעה במכסה המנוע של הרכב המשטרתי, פגיעה שיכול להיות שגרמה לרכבם של הצעירים לאבד שליטה ולסטות מהדרך. לבית החולים הדסה הר הצופים בירושלים פונו 4 פצועים במצב בינוני וקל שזעקו למיטות, ולטענתם לא התאפשר להם לקבל טיפול כראוי. ההרוג ככל הנראה היה לחוד והוצא מתחת לרכב ההפוך רק כשעה אחרי התאונה. אנחנו פנינו לייעוץ המשפטי של מחוז שי בבקשה לאפשר לנו להיכנס עם בוחן תנועה שנמצא כאן מטעמנו כדי לבדוק את הזירה. התשובה שקיבלנו שמחש והמשטרה בזירה ולכן לא נוכל להיכנס. זה כמובן מצב אבסורדי שהמשטרה, שהיא בינתיים לפי העדויות שנמצאות החשודה בגרימת המוות, היא זאת שבזירה בודקת. יש לנו שמועות לא פשוטות על דברים שנעשים בזירה שגובלים בשיבוש. במשך שעות ארוכות מנעה המשטרה מחוקרים פרטיים, עיתונאים וחברי כנסת להגיע ולתעד את זירת האירוע. העובדה ששוטר משטרת ישראל שם דוקרנים מתחת לרכב של חבר כנסת, וכשאני יוצא מהאוטו ומנסה ללכת רגלית, הוא תוקף אותי בכוח ומונע ממני להגיע ולבצע את תפקידי ואת חובתי בהתאם לחוק חסינות חברי כנסת, היא בושה וחרפה למשטרת ישראל. בקרב המתיישבים זעם רב, וההרגשה כי יחס המשטרה לנערי הגבוהות הוא זה שהוביל לאסון שבו איבד אהוביה את חייו. שנים רבות אנחנו עדים להתעללות בלתי נתפסת ובלתי נסלחת של המשטרה כלפי נערי הגבוהות. שבנו והתרענו ושבנו שהשנאה התאומית הזאת כלפיהם תביא לאסון, לצערי הרב, והנה זה בא. לכולם ברור שהאירוע הטרגי הזה רק ילבה את האיבה בין נערי הגבוהות לכוחות הביטחון. ספק רב אם הלקחים המתבקשים מהמרדף הקטלני ילמדו. עורך דין נתי רום, אתה מלווה את האירוע הזה, האירוע הקשה הזה. התייחסות שלך קודם כל. אירוע מאוד מאוד קשה, אני מכיר את הנערים, באמת, גם קיבלתי כרק כחובש וגם כעורך דין מטעם חוננו,
הגעתי להדסה הר הצופים, 4 פצועים, בחדר טראומה, בסיטי, כאשר משטרה סביבם, עם אירוע מאוד מאוד קשה. מה המשטרה לא עשתה טוב בסיפור הזה? קודם כל, המשטרה פשוט נגחה ברכב שיש בו נערים, נקחה אותו, לשם נגיחה או שתונה? לשם נגיחה, למרות הודעות דוברות שקריות, שזה מה שהתעסקה משטרה להוציא, דוברות שלא היה ניגוח, ומנעה מצלמים ומעיתונאים להיכנס לאירוע בשביל למנוע את, את התיעוד של הדבר הזה, גם מחברי כנסת ראינו, ובעצם מדובר בנגיחה לשם ניגוח, כאשר הרכב מתהפך כמה פעמים, ברגע שהוא נעצר, ממש עשרות מטרים מהציר, מגיעים אליו השוטרים, גוררים את הפצועים, עוזקים אותם, חלק מהפצועים גם מדווחים שקיבלו מכות קשות לאחר התאונה. זאת אומרת, אחרי התאונה עוזקים אותם. מקבלים, חלק מהם גם מקבלים מכות בתוך האמבולנס. החופשים מבקשים להסיר את האזיקים. הם לא מסכימים, גם כעת שאני הייתי בתחת המשטרה, לא אפשרו להוריד את האזיקים חרף בקשותיי. התנהלות הזויה, תרבות ארגונית של מחוז שי, יחידה שמטרתה לרדוף את הצעירים האלה, בתקצוב יתר מטורף, יושבים שם, מחכים, ואז כל הדבר הזה הופך לדבר הטרגי הנוראי הזה. אבל לפחות לפי המשטרה, הם רדפו אחרי זורקי אבנים, אחרי כאלה שזרקו אבנים. מה הנערים אומרים? קודם כל הנערים כמובן מכחישים, אבל זה גם לא רלוונטי. לא צריך להרוג מישהו שאתה חושד בו. צריך לעצור, צריך, כמובן, אנחנו גם לא רואים, יש פה חוסר, יש פה אכיפה בררנית. אני חייב להגיד לך דבר אחד, כמי שמסקר פיגועי אבנים, אולי היחידי אפילו בארץ, על בסיס קבוע עשרות ביום, מעולם, אני לא מכיר אירוע שהמשטרה רדפה אחרי זורקי אבנים ערבים, ויש כל יום עשרות, מעולם לא ניהלו מרדף אחרי זורקי אבנים ערבים. אני יכול לומר לך שהיום שכנה שלי חטפה אבנים מהיישוב אשקודש, חטפה אבנים... יכולה להתקשר עד מחר, זה לא מעניין אף אחד, סטטיסטיקה. אנחנו מתקשרים, יש כל כך הרבה משפחות ושכנים, כל כך הרבה מקרים, אף אחד לא, ואין גם שני צוותים של בלשים, מי אמר שי שעושים את זה, גם ביקשנו בקשות לבקשת מידע, וקיבלנו מידע ברור, אין אכיפה כנגד זריקות אבנים מהצד הערבי. אנחנו יודעים. גם אין אכיפה בכלל, ודאי שלא מקרה כזה שנוגחים ברכב, זאת אומרת, פה מדובר על התנהלות מחפירה. אני מקווה מאוד שזה ברמת ועדת בדיקה. זאת אומרת, זה לא אירוע... לגמרי. צריך להבין את זה. האירוע הזה לא רק קשה, הוא אירוע חמור. כן, אבל האירוע הזה לא ימנע את האירוע הבא. לא, זה ברור. אנחנו רואים, צריך לומר את האמת, התעללות של משטרת ישראל. ראינו פלייפר בשבוע. בכל מי שגר שם, גם הרחקות מהבתים, בהרבה אירועים, לא רק באירוע הזה. צווים מנהלים, בדיוק. אני רוצה גם לומר לך עכשיו, אני מופתע, אני כולי מותש וסחוט. גם היום ההורים הגיעו לתחנה להיות עם הקטינים על פי חוק בחקירות, לא אפשרו להם. צוות פסיכולוגי מגיע בשביל לידע אותם שהחבר הכי טוב שלהם נהרג, לא אפשרו לו להיכנס. זאת אומרת, אטימות נוראית, התעסקות בדוברות, היחידה הזאת, אמר שי, והתרבות הארגונית הזאת של רדיפה כלפי מגזר אחד, בצורה שכזו חייבת להיפסק. שאלה באמת מעניינת, יוסי, בעניין המשפטי, לאן זה לוקח אותנו? זה לא ראינו, ואין סמכות, נאמר יותר מכך. הם לא סיכנו אף אחד, בוא נאמר אפילו לצורך העניין, שהם זרקו אבנים. המשטרה יכולה לרדוף, לחזור את מרדף. אין שום סמכות לנגוח ברכב, לפגוע, זה ממש, פה מדובר על מצב שחמור ביותר. טוב, אנחנו עוד נעקוב אחר הנושא הזה, דין נתי רום חוננו, תודה רבה לך. אנחנו חוזרים לכנסת, על אל ביטון רוזן, אתה נמצא עם חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. כן, שלום בועז, ערב טוב, אנחנו נמצאים כאן בכנסת ישראל, עם חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', ערב טוב. ערב לא כל כך טוב, פיגוע קשה, פיגוע קשה בשומרון בלילה. ואירוע טרגי מאוד מאוד בבנימין, לא חשוב בכלל מה הרקע לאירוע. אירוע מהסוג הזה אסור בשום פנים ואופן שהסתיים בתאונה כל כך קשה. ובבחור צעיר הרוג. זו טרגדיה שבאמת אסור לקבל בשום פנים ואופן. אז בוא באמת, ספר לנו בקצרה, אנחנו ראינו אותך היום, מגיע לימוד פיזי עם שוטר, לא מדובר בתמונות קלות. אנחנו מבינים שבאמת הייתה שם סיטואציה לא פשוטה. אני יצאתי לשטח כי היו שמועות, כן תאונה, לא תאונה, והיה חשש שיהיה מי שינסה להעלים ראיות. אמרתי, אני, זה תפקידי כחבר כנסת, חלק מהפיקוח הפרלמנטרי, בשביל זה החוק קובע לנו חסינות ומאפשר לנו להיכנס כמעט לכל מקום. יצאתי כאן מהכנסת, עליתי לאוטו ונסעתי לשם, וכשאני מגיע 300 מטר מתחת למחסום, שוטר עוצר אותי ומקבל הנחיה, אני שומע בקשר מהקצין, אני אגב חשוב לומר, אין לי טענות לשוטר, כן, שוטר המקוף שעמד במחסום. והקצין אומר לו, לא לתת להיכנס. יצאתי החוצה, הראיתי לו תעודת חבר כנסת, הראיתי לו שכתוב מאחורה בתעודה,
שם לי דוקרן מתחת לאוטו, התאמת איתי פיזית, אירוע בעיניי מאוד חמור, לא ברמה אישית. אני ברמה אישית לא כועס, אני סולח, כמו שאף אחד לא יענש מסיבתי חלילה. ברמה המערכתית, ואני שמח שיושב ראש הכנסת גיבה אותי באופן מלא ופעל בעניין בנחרצות. השר אוחנה דיבר איתי. אני מאוד מקווה שהמסקנות יופקו, תראה, זה קורה יותר מדי פעמים. שוב ושוב ושוב אנחנו פוגשים מקרים שהמשטרה לא מכבדת את חסינות חברי הכנסת, וצריך להבין, זה תפקידנו. אנחנו מחוקקים בצד אחד ומפקחים פיקוח פרלמנטרי ביד השנייה. אני רוצה... וללכת לזירה של אירוע ולוודא שמחש נמצאת באירוע וחוקרת אותו ושמגיע זוהי פלילי ושלא מתשתשים ראיות ושמצלמים וששומרים את הכל, זה תפקידנו. כן, אז בסופו של דבר אנחנו היום נמצאים כנראה קצת יותר מ-24 שעות לפני שהכנסת מתפזרת. אתם מן הסתם מברכים על כך. לאיזה מערכת בחירות מדינת ישראל יוצאת? קודם כל חשוב, אנחנו ממש לא מברכים על כך. אתם סירבתם אבל... רגע, שנייה. אנחנו במשך הרבה מאוד חודשים, בניגוד ל-DNA הטבעי של אופוזיציה, אמרנו אנחנו רוצים שהממשלה תמשיך תפקד, כי לא נכון לקחת את המדינה לבחירות בכזה משבר, גם בריאותי, גם כלכלי, גם חברתי. הצבענו בעד כמעט כל החוקים וההחלטות המדיניות שהקואליציה הזאת הביאה בענייני הקורונה, כי אנחנו אופוזיציה אחראית. מה שקורה בשבועות האחרונים זה שההתרשמות היא שהממשלה לא מתפקדת, אין תקציב, אין תקציב לא ל-2020, לא ל-2021. שמע, אנחנו נכנסים בראשון לינואר לכאוס מטורף, שיתוק מוחלט של משרדי הממשלה בהיעדר תקציב. בסופו דבר אנחנו נמצא... אין ברירה. חשוב לי רק באמת להגיע איתך על הנקודה הזאת. אנחנו בסופו של דבר הולכים כנראה לבחירות היום, מחר, עוד שבועיים, עוד חודש, ואז נשאלת השאלה, האם יש לאזרחי ישראל תקווה שתקום ממשלת ימין אמיתית, גוש ימין כמו שהיה לשעבר, הפעם עם רוב של יותר מ-61 מנדטים, או שמה יש איזשהו חשש שאתם תנסו להקים ממשלה עם שותפים גם מימין וגם משמאל, ללא הליכוד? אני אמרתי כבר כמה וכמה פעמים שאנחנו מאוד כואבים את הפירוק של בלוק הימין שעשה נתניהו, שאחרי תקופה מאוד ארוכה, שהלכנו איתו, אגב, לא איתו ברמה האישית, כמו עם המצביעים שלנו, עם הערכים שלנו, והאמונה שלנו שמה טוב למדינת ישראל, פירק את הבלוק הזה ברגע שהוא יכול היה, מינה ממשלה, שאנחנו רואים עכשיו כאן ממשלה רעה, אגב, חלק גדול מנזקיה כבר על חזור, כי ניסן קורן כבר מינה 61 שופטים, אז זאת תהיה בחייה לדורות השופטים האלה, כן. ועוד ועוד, את תניית התהליך של מי שהקשיב אתמול למנדלבליט. אם לבלוק הישן יהיה 61. אתם תמצאו את האופציה של הקמת ממשלת ימין בראשות בנימין נתניהו. אנחנו ניכנס לממשלה, והלוואי ונזכה להיות אלה שמרכיבים ממשלה, שתעשה הכי טוב למדינת ישראל בהתאם להשקפתנו. ואני שם את הדברים על השולחן, גם את זה אמרתי יותר מפעם אחת. נתניהו, אי אפשר לקחת לו את זכויותיו, אבל הוא ימין הגנתי. הוא שחקן הגנה. לא פוסלים משימה ככה נתניהו בראשות בנימין נתניהו? אנחנו לא פוסלים אף אחד. אני אומר לך, אנחנו לא פוסלים אף אחד. אנחנו נשקול את המדיניות, ואני אומר שוב, אני לא מסתפק בשחקני ההגנה כמו נתניהו, אנחנו רוצים שחקני התקפה, אנחנו רוצים להבקיע שערים, אנחנו רוצים לקדם מדיניות ימין, אני לא מסתפק בראש הממשלה הימני שבא ואומר שההישגים שלו זה שהוא לא נכנע לאובמה ולא פינה יישובים וגירש מתיישבים. אני רוצה ימין שמתקן את מערכת המשפט ומתקן את המשטרה, אני רוצה ימין שמפתח את ההתיישבות ולא מקפיא את הבנייה בה, אני רוצה ימין שמחזק את הזהות היהודית של מדינת ישראל. אני מדבר, אתה מכיר היטב את האיומים, הגיורים הרפורמיים וקדושת המשפחה וכל כך הרבה דברים, שם אני מונח, ואת זה אנחנו נחתור לקדם. חבר הכנסת סמוטריץ', הדברים בהחלט ברורים. תודה רבה ששוחחת. תודה, ושאיר לנו בשורות טובות, ומפה אני בטוח שאתה מצטרף אליי לחיזוק מאוד מאוד גדול למתיישבים. ההתיישבות תיבנה ותתחזק בעזרת השם. אז כן, בועז, כפי שאומר בצלאל סמוטריץ'. נחזור אליך בהמשך לכנסת, והכל קשור בהכל, עורך דין יוסי פוקס. אתה יודע, אני לפעמים חושב עם עצמי, איזה הזוי זה שאני צריך לדבר במדינה יהודית, כאן באולפן בירושלים, על חוק הלאום. כאילו, איפה אנחנו חיים? אנחנו גרים בשוויץ? כאילו, זה לא ברור מאליו. כן. אז בוא נתחיל מזה שבאמת כנסת ישראל, לאור המשפטיזציה וכל התהליכים הפרוגרסיביים במדינה, הגיעו לתובנה שצריך לעגן את הזהות היהודית של המדינה בחוק יסוד. קודם כל, באמת תובנה, דיברנו עליה שנים, צריך לומר לזכותו של אבי דיכטר, אגב, שהוא היה מנוע מאחורי החוק הזה, הצטרפו אליו רבים. העבירה כנסת ישראל ברוב גדול, מעל 61 ח"כים, את חוק יסוד הלאום. ובזה הבנו שבעניין הזה שמנו וי על דבר מערכתי. והנה, הוגשו עתירות, כמו שתמיד מוגשות, על ידי השמאל, נגד חוק יסוד הלאום. מה צריך בגץ לעשות? לדחות אותן על הסף. מהטעם הפשוט, הסוגיה הזאת צריכה להיות סוגיה לא שפיטה. לא שבגץ ידון בה וידחה את העתירות. אסור לו בכלל לדון, וזאת למה? צריך להבין הרי. שכאשר אהרון ברק נטל לעצמו בלי סמכות את הסמכות לפסול חוקים של הכנסת, הבסיס, העוגן
שהוא נשען עליו, הוא בא ואומר, חוקי יסוד הם כמו חוקה, אם חוק רגיל נוגד את החוקה, אני יכול לפסול את החוק. חוק יסוד הלאום הוא חלק מהחוקה, אז פתאום בית משפט העליון יכול לדון בחוקה, הוא קורט את הענף שעליו הוא יושב. אבל איך אתה מונע דבר כזה? יש לנו את הדיון מחר בבגץ. ההתערבות הזאת, כל הדברים האלה, אי אפשר למנוע את זה, כי הם ממשיכים ללכת הלאה, בקו הזה שאהרון ברק הדווה, והם הולכים איתו, זה לא מעניין, את המרכבת דוהרת. נכון, השגת הגבול שלהם כלפי הרשות המחוקקת, היא פעם אחר פעם הולכת ומתרחבת. אמרנו כאן לא פעם, ואולי פה המקום באמת, יש, אני חושב שמגיע בו אז תעודת כבוד לערוץ 20, בכל המאבק על התיקון הרפורמות במערכת המשפט, נזכיר לציבור שהסיבה שיש פיצוץ במסע ומתן, כי הליכוד ויריב לוין לא ויתרו על קיצוץ סמכויותיו של ניסן קורן. אחרת, אם הממשלה הייתה ממשיכה וניסן קורן עושה כרצונו בתור שר המשפטים, היו פה נזקים לעשרות שנים. מכל מקום, מחר, כפי שאמרתי, מחר אני מעריך, זה הרכב של 11 שופטים, פעם אחרונה שהוא התכנס ברכב כזה, היה בעתירות נגד ההתנתקות. אגב, אם אתה שואל אותי, אני מעריך שבגץ לא יתערב בסופו של יום. ראינו שהנשיאה חיות גם חששה להתערב בנושא הזה של נתניהו והרכבת הממשלה, אבל עצם זה שהיא מקיימת דיון בדבר שבכלל לא שפיט, הדבר הזה חמור, ואני חושב שרק כאשר יהיה רוב פוליטי לביצוע אותן רפורמות מקיפות, שהבסיס שלהם זה פסקת ההתגברות, אז נתחיל לראות דף חדש. כן, יוסי פוקס, תודה על הדברים האלה, ובהחלט נתפלל למשהו חדש. אנחנו רוצים לפנות עכשיו מוטי קסטל, כתבנו שנמצא במקום ניסיון הפיגוע בירושלים, קודם לכן מחבל שנוטרל לאחר שניסה לבצע פיגוע ירי. מוטי, תעדכן אותנו מה קורה. נכון, בוא, אז ערב טוב. ממש לפני זמן קצר פינו מכאן כוחות זקה את גופתו של המחבל. קודם לכן, סמוך לשעה 7, הגיע לכאן מחבל, לסמטה הזאת, סמוך לשער הראיות בירושלים, הוא מנסה לבצע ירי לעבר כוח מגב שעומד בכניסה מנשק מסוג קארל גוסטאב. לא ברור אם הוא הצליח בירי הראשוני שלו, מכל מקום הכוחות פותחים אחריו במרדף, הוא נמלט כאן לאורך הסמטה הזאת, פונה שמאלה בגרם מדרגות, יורה צרור לעבר השוטרים, השוטרים לא נפגעים, הם 70 אש והם מחסלים אותו. שוטר אחד נפגע במהלך הריצה אחר אותו מחבל, אבל מעבר לזה שלום לכוחותינו, ברוך השם, והאירוע הזה מסתיים פה ממש בדקה האחרונה, פינו מפה את גופתו של המחבל וכרגע שוטפים את הזירה. כן, מוטי קסטל, נסט כאמור הערב בירושלים, שאף אחד לא נפגע. תודה רבה לך שם בזירת הפיגוע, ניסיון הפיגוע ליד שער האריות בירושלים. ברוך השם, מסתיים ללא נפגעים מכוחותינו, ובמקרה הזה תגובה מהירה מאוד וניטרול המחבל, וגם סייען שחשוד כמי שסייע, אדם שחשוד כסייען למחבל, נעצר ונלקח לחקירה, והאירוע הזה ברוך השם מסתיים כאמור ללא נפגעים מבין כוחותינו. אנחנו רוצים לחזור לכנסת, אל הלל ביטון רוזן, עכשיו עם חבר הכנסת מיקי זוהר. שוב ערב טוב, הלל. ערב טוב, בועז. אז כן, אנחנו נמצאים כאן עם חבר הכנסת מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה. ערב טוב. ערב טוב. תם הטקס? כך זה נראה. לצערי הרב, כחול לבן ממשיכים בגישה הרסנית שלהם. הם מוכנים להחריב את כל הבית תחתם, מה שנקרא, ושאנחנו בתוך הבית. אני מניח שהם עושים את זה משום שהם רוצים לשמר את אבי ניסן קורן באותה עמדה של שר משפטים, בו הוא בעצם יכול להמשיך ולעשות ככל העולה רוחו, okay. יחד עם חברים במשרד המשפטים. הדבר הזה הוא לא דבר נכון מבחינתנו, ואנחנו לא מוכנים לדרישה הזו. אז גנץ למעשה פרסם 5 דרישות בישיבת העשייה שלו, אתם מתכוונים לשקול אותם? אין מה לשקול, מהרגע שאנחנו לא יודעים לחולל את אותו שינוי שאנחנו רוצים לחולל, בכל מה שקשור לשיטת בחירת השופטים, ובכל מה שקשור לבחירה של פרקליט המדינה, ובדברים ובסוגיות האקוטיות בתוך מערכת המשפט, אין לנו את היכולת להגיע איתם לפשרה. הסכמנו לתת את הדבר הנחשף ביותר, רוטציה שתתממש. בני גנץ יכל להיות ראש ממשלה, הוא בחר ללכת לבחירות, בהן הוא כנראה לא עובר את אחוז החסימה, במקום להיות ראש ממשלה בפוטנציה. הדבר הזה, וכנראה גם פוטנציה שהייתה מתממשת, משום שהיינו יכולים לגרום לכך שההסכם כן היה מתממש, זו החלטה שהם קיבלו. זה מראה שהם פועלים מרגש, הם לא פועלים משכל,
הם רוצים לפגוע בליכוד ובנתניהו בכל מחיר, ולכן הם קיבלו את ההחלטה שהם קיבלו. כן. זו החלטה גרועה מאוד מבחינת. אם בסופו של דבר אנחנו נלך לבחירות כפי שמסתמן, יתקיימו פריימריז בליכוד? אינני יודע לומר. אני לא עוסק בזה כרגע. אני כן עוסק עדיין בלראות מה אפשר לעשות בדקה ה-90, למרות שזה נראה כבר גמור. אם יערכו פריימריז, אני אתמודד בהם. אתה בעד שיהיו פריימריז בליכוד? אני לא חושב שלי זה כל כך משנה. למרות שאני יודע שאם יהיו פריימריס אני כנראה בעזרת השם אשדרג את המקום שלי. ואם אבל זה החלטה שלך, עכשיו ראש הממשלה שואל את דעתך, אתה ממליץ שיתקיימו פריימריס? אני תמיד בעד הדמוקרטיה. אני חושב שמה שייחודי למפלגת הליכוד, לתנועת הליכוד, זה שיש לנו פריימריס ויש בחירה של חברי הכנסת על ידי כלל המתפקדים. זה דבר שהוא מייחד אותנו מיתר המפלגות, ולכן אם יהיו פריימריס אני כמובן אתמודד בהם, ובעזרת השם מאמין שאני גם משיג תוצאה טובה. חבר הכנסת מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה, תודה רבה, שוחחת איתי. תודה רבה גם לכם, וערב טוב. המשך ערב טוב. חזרה אליך, בועז. תודה, הלל ביטון רוזן בכנסת בירושלים ומירושלים לתל אביב. חזרה אליך, קובי פינקלר שלנו. מסר מהרמטכ"ל לאיראן. כן, אני חושב שבפעם הראשונה אתה רואה רמטכ"ל שניצב מול המצלמות בטקס לחלוקת אות השירות המבצעי, שזה למעשה יוזמה שלו בעצמו, של כוכבי, לחלק ליחידות מצטיינות. השנה 9 יחידות, בהם גם שייטת 13, גם את אותה יחידה שהייתה אחראית על מבצע חגורה שחורה עם חיסולה של בעל עטה, גם יחידת הנדסה שפועלת בגבול רצועת עזה, שם לסיכול המנהרות, כפי שאומר לי היום גם קצין הנדסה שם, צחי הררי, מספר על היכולות שלהם, על העבודה שלהם, בלי הטכנולוגיה לא היינו יכולים. ואז בא הרמטכ"ל, אחר הצהריים, בטקס שמחלק את כל האותות הללו, ומדבר בצורה כל כך מפורשת על איראן, לא ברמזים על מעגל שלישי ולא ברמזים כאלו ואחרים על מדינות אחרות ואלומות, אלא מדבר גם על הסיפור של איראן וגם על הסיפור של בקבוק התבערה שלשום. בוא נשמע קטע מדבריו של הרמטכ"ל ולאחר מכן נרחיב על הסיפור השני. עם איראן ושותפיה, חברי הציר הרדיקלי במעגל המדינות הראשון או השני יבצעו פעולה נגד מדינת ישראל, הם יגלו שהם חברים בשותפות יקרה ביותר. צה"ל יתקוף בעוצמה כל מי שיקח חלק, מקרוב או מרחוק, בפעולה נגד מדינת ישראל או נגד יעדים של מדינת ישראל. כן, קובי, הדברים הכי ברורים שיש יכולים להיות בועז, הכי נוקבים, הכי ישירים, והוא מתייחס בחלק השני שלו גם לסיפור של המחבל, אומר שחייל צה"ל מצופה ממנו לפעול באורך חד, באורך נוקב, באורך ברור, להיות חותר למגע, לא כך נהג החייל הזה, ולכן אני מוסיף את הדברים גם, לפי הודעת דובר צה"ל, החייל הזה הודח מתפקידו. הודח מתפקידו, וזה מצטרף לכל האירועים האחרונים שהם מתרחשים. קובי פינקלר בתל אביב, תודה רבה לך על הדברים. אנחנו חברים נצא להפסקה קצרה, מיד נשוב עם נושאים נוספים. הסיפור המרכזי, חזרנו עם הקלות הבלתי נסבלת של אלימות שוטרים, בעיקר נגד חרדים, הפגנות חרדים ודברים כאלה, והקלות הזאת, וזה מוביל לכתב אישום. איתמר בן גביר, ערב טוב. כן, ערב טוב. פעם איתמר בן גביר, עוצמה יהודית, ועכשיו עורך דין איתמר בן גביר. כן, יש לי כמה כובעים. על האמת היא, זה אותו כובע, ברז, זה אותו כובע של דאגה לעם ישראל ועזרה לעם ישראל, ואני חושב ש... אתה רואה, התחילו בחירות, אתה ישר מתחיל עכשיו עם הכובעים. עזוב, נו, למה, אני רק בבחירות עוזר לעם ישראל. מה שנכון, נכון. אתה יכול להעיד. נכון, מה שנכון, נכון. אני מלווה את הציבור החרדי במשך שנים, ואני, האלימות כלפיהם, פעם אחר פעם אחר פעם, מכות והשפלות. ובאמת היום הבשורה, לפחות, אתה יודע, מינימום שבמינימום, כמו שאנחנו רואים, אני חושב שזה האירוע הזה, אם כי אני לא בטוח. כן, כן, זה כן האירוע הזה, ששם איזשהו שוטר בא ונותן אגרוף, סתירה, תקרא לזה מה שתקרא, למפגין חרדי, שבסך הכל כל הפשע שלו, כל החטא שלו, זה שהוא אמר לשוטר, אתה לא עוטה מסכה. אתה לא עוטה מסכה, ועל הדבר הזה הוא קיבל מהלומה בפנים. וברוך השם, היום אחרי עבודה מאוד מאוד קשה ומאומצת, אחרי לחץ נגד, כלפי המחלקה לחקירה שוטרים, הם החליטו להגיש כתב אישום. תגיד, זה אולי אם אני מנסה לקחת את זה, להקביל את זה לצד השני,
שחיילי צהל חוששים לראות או לפגוע במחבלים. לא הכל זה אירועים כאלה, אבל ברור שיש את החשש ואפקט אלאור אזריה, ועוד לפני, עוד הרבה לפני חששו וברחו מאבנים ודברים כאלה, הרבה מקרים, אנחנו פרסמנו לא מעט סרטונים. זה יכול להיות כאן הפוך, כאן החיילים יודעים שיתנו להם בראש, אז הם לא עושים, וכאן השוטרים יודעים שאף אחד לא יעשה להם כלום, אז הם עושים. אמרת את המשפט, זה בדיוק העניין. תרביץ לחרדי, אף אחד לא יגע בך עד היום. תהיה כוכב. כן, השוטרים היו סוג של חסינים. וצריך להדגיש את זה, ואני אומר את זה כל הזמן, יש הרבה שוטרים שהם טובים, צדיקים. רוב השוטרים הם כאלה, אבל יש עשבים שוטים, והעשבים השוטים האלה מקבלים גב מהמשטרה. אף אחד לא מדיח אותם. אנחנו רואים את זה כמעט בכל מחאה של חרדים. נכון, אף אחד לא נוגע בהם, אף אחד לא מדיח אותם, הם ממשיכים להיות ברחוב. אני תובע אותם תביעות אזרחיות, אגב, אנחנו נעשה את אותו דבר גם כלפי השוטר הזה, אבל... מה סדר הגודל של תביעה כזאת, אגב, של חרדי שמותקף וגם רואים אותו בכל מקום? זה יש פה גם עניין של השפלה מעבר ל... נכון, אז יש ויש. גם נזק. יש נזק שהוא נזק של סתירות או של מכות, שזה אנחנו מדברים על 15, 20 אלף, 30 אלף, ויש נזקים שהם לצערי הרבה יותר רציניים. לא מזמן קיבלנו בתביעה 100, 150 אלף, יש תביעות יותר גדולות, ששם באמת הנזקים הם נזקים קשים. רואים איך השוטרים פוגעים על מנת לפגוע, וכמו שאמרת ואמרת נכון, הם לא חושבים שהם ישלמו מחיר. אני שמח שהיום סוף סוף המחלקה לחקירת שוטרים מגישה כתב אישום. אני מקווה, מתפלל, שיגישו הרבה כתבי אישום כאלה על הרבה אירועים שאנחנו מכירים. לא כמידע מדויק, כי בוודאי אין, אבל כערכה מכל המקרים של התקיפות, באחוזים, כמה כתבי אישום נגד שוטרים? מעט התקיפות מאוד. מהסוג הזה? מעט מאוד, ולכן מה שאני עושה בו זה לתבוע אותם. אני לוקח אותם לבית משפט פעם אחר פעם, הם משלמים עשרות אלפים, מאות אלפים. אגב, חלק גדול זה מהכסף. אבל זה מפריע למשטרה, בוא נשאל. זה לא... יש כסף ציבורי הרי בכל העניין הזה, זה לא כסף פרטי של אף אחד. כן, אבל עדיין, תחשוב על שוטר. אני לא מדבר על שוטר עצמו, אבל אני מדבר על המשטרה עצמה. לא, אבל תחשוב על השוטר שהוא מוצא את עצמו על ספסל הנתבעים, ויש תביעה נגדו, גם אם בסופו של דבר המשטרה מממנת לו, הוא צריך לתת דין וחשבון, וזה כן מרתיע, למרות שמי שצריכה לעשות את העבודה זה המחלקה לחקירת שוטרים, לצערי עד היום, אחוזים בודדים של כתבי. ומילה אחת עוד בנושא הזה, איתמר בן גביר, המפכ"ל החדש, קובי שבתאי, שהוא בא ממג"ב. מג"ב גם פעלו לא מעט באירועים, לא מכיר תקיפות של מג"ב בגדול נגד חרדים. אנחנו מדברים על אירועים אחרים, אבל הם לא מתעסקים, אולי רוח חדשה, רוח מפקד חדשה, שתביא לצמצום בכלל? הלוואי, תראה, חברים שלי ביצר אומרים לי שהיה... למה אתה מחייך, לא? כי חברים שלי ביצר אמרו לי שהיה לו איזה כמה אירועים של אלימות ביצר, אני לא יודע, לא רוצה לשפוט אותו. אני מקווה ומאמין ובאמת מתפלל שהוא יעשה איזשהו שינוי במשטרה. בוא, אז תראה, יש קו ישיר בין האלימות הזאת נגד החרדים למה שראינו היום. כן. הערג המזעזע הזה של נער, של אלם חמודות, האלם הזה, ואני חושב שצריך לנקות עורבות במשטרה. אין ספק, תישאר איתנו כאן, איתמר בן גביר, כי להבדיל מהשוטרים היקרים שלנו, אנחנו רוצים לעבור לשוטרי הרשות. שוטרי הרשות, בואו תראו קודם כל את הקטע הבא. יש לנו? טוב, אז למי שמנסה לנחש, זה לא סרטון ראשון מהמקום הזה, כפר עקב בירושלים, שוטרי רשות נכנסים, מטיילים חופשי, עושים מה שבא להם, המדינה שלהם, שטח שלנו, כן? לא להתבלבל, עושים מה שבא להם, פשוט חגיגה, נותנים הוראות לאזרחים. מה לעשות? מאור צמח, יושב ראש לך ירושלים, מצטרף אלינו. ערב טוב. ערב טוב. להם ירושלים, זה לא לך ירושלים. אנחנו במציאות שבה אנחנו צריכים להילחם על הריבונות שלנו. הערב ראינו בפיגוע איכות, שבדרך נס הסתיים בצורה שהסתיימה, עוד יצטרך למתוח את כל כוחות הביטחון וגורמי המודיעין, להבין איך נכנס נשק להר הבית, נשק חם להר הבית. זה המשמעות שאתה לא שם מגנומטרים בכניסה להר הבית, והמשמעות שאתה נותן לשוטרים פלסטינים מסתובב בשכונות ירושלים, היא משמעות חמורה ביותר של חוסר משילות וחוסר ריבונות, שמובילה לטרור ולהסתה ולדברים פליליים ודברים חמורים שאנחנו רואים ביום יום במזרח. זה פשוט, זה תמונות מזעזעות, לא נתפס, זה מה שמוכיח שאין כאן משילות, לא ריבונות, לא כלום, אבל לא תשמעו יחד גם איתמר וגם מאור,
מה אומרים לנו? אנחנו פנינו לכל הגורמים, לא החסרנו אף אחד. משרד לביטחון הפנים עשו לנו שנושא באחריות, לא באחריותם, והפנו אותנו למי? למשטרת ישראל, למשרד לביטחון פנים. משטרת ישראל מסרו לנו, כי הנושא הזה באחריות של צה"ל. ופנינו גם לצה"ל, לדוברות צה"ל, הפנו לדוברות מג"ב, ומתאם הפעולות בשטחים. עם מג"ב נמסר שהמינהל האזרחי הוא זה שאמון על הדבר. וגורם המינהל האזרחי הסביר שתנועת מנגנון הביטחון מהרשות בציר תואמה למול כלל גופי הביטחון, ומדגיש שמדובר, נדגיש שמדובר בשטחי סי. סי זה שלנו, שלנו, למי שלא יודע לעשות את המשחק הזה. אחד זורק על השני, ואני אומר את זה במילה אחת, מאור, יש כאן רוח המפקד, מלמעלה, מראש הממשלה ומטה, לאף אחד זה פשוט לא אכפת שזה קורה, ואפילו מדרבנים את זה. שיקרה, שיתפסו פה בעלות, אין לנו בעיה אחרת, אחרת אני לא יכול להבין את הסיפור הזה. יש הפקרות מוחלטת וריק שלטוני בכל שכונות המגע עם גדר ההפרדה. כל השכונות שמעבר לגדר ההפרדה, הריק השלטוני, גם מצד עיריית ירושלים, גם מצד ממשלת ישראל, הוא ריק, ומצב של אנרכיה מוחלטת, החל מגביעת מיסים, שהם לא שאני לא פה ולא פה, זה שטח אקסטריטוריאלי, כלי בטרור שמשתולל שם, באלימות שמשתוללת שם, ובטח ובטח שחוקי הקורונה לא נאכפים שם. ישראל צריכה, ויגיע הרגע ונקודת זמן, שהיא צריכה להחליט, או שהיא בולעת את הנקודה הזאת, או שהיא מקיעה, אני חושב שאנחנו צריכים לבלוע את זה, יש שם הנושא של ביטחון ירושלים נטו. אם אנחנו יודעים מה קורה באבודיס, אנחנו יודעים מה קורה בקלנדיה. אני אם את יגיד לך איך אתה פותר את הסיפור הזה, רק מילה אחת. זה לא רק ביטחון ירושלים, הם מפחדים לבנות, לא בונים בשכונות, אתה יכול באמת לספר את כל העוולות האלה שממשלת ישראל עושה, ממשלת ישראל מחלקת את ירושלים, וזה כל הפוליטיקאים, שאף אחד לא יבוא ויגיד, אני כן ואני לא, ואחר כן, מחלקים את ירושלים, אנחנו מאבדים את השליטה, מאבדים את השליטה על עיר הבירה שלנו. אבל אתה אומר את זה בחיוך. עורך דין איתמר בן גביר, תודה רבה. אני תמיד משתדל לחייך למרות שלפעמים כואב בלב, אבל עדיין צריך להיות בשמחה. כן, אני הייתי ציני במקרה הזה הפעם. אני דווקא משתדל. תודה רבה לך על הדברים, ומאור, אני אומר לך איך פותרים את הסיפור הזה. מגיעים לשם, בדיוק לאותו מקום שהגיעו שוטרי הרשות שהם נמצאים שם, ונותנים להם הוראות. ואז כולם על הרגליים. רצים אליכם, או רצים לכל מי שמגיע לשם. נותנים להם, נותנים לנו הוראות, הרשות בוכה שנותנים להם הוראות, כאן במדינת ישראל שלנו. והסיפור הזה יסתיים אחרת. בהחלט. מאור צמח, תודה רבה לך על הדברים. ינון מגל, ערב טוב. אני יודע כמה אפשר להגיד ערב, יום עוד יום מטורף לגמרי. כן, יום מטורף. מה יהיה, תגיד לי, בחירות, פיגועים, כל פעם השרשרת הזאת חוזרת על עצמה, אנחנו לא מוצאים את עצמנו. זאת המציאות שלנו, מה אפשר לעשות? ובסוף, הראל בורח לי גם, אתה מבין? כאילו, הכל... מה, עסקתם בהכל? כן, אני יודע, אתה יודע, רגיל. גם שמענו את, אתה יודע, דברים מעניינים של ניר ברקת, שהוא אומר ששר בין היתר ברח, כי הוא ראה את הסקרים הפנימיים. ברור. ושברקת הרבה יותר גבוה ממנו. הפסיד, קיבל תוצאה כמו של פייגלין. הוא מדבר מולו, ברקת מול שר. הוא ראה את הסקרים. הוא ראה לי את הסקרים, הוא שלח לי בוואטסאפ. נכון, נכון, בדיוק. כן. אז זה לוקח אותנו. מה קורה אצלכם היום? טוב, אנחנו נדבר על רצח אסתר. נורא, נורא. נורא והיום. אי אפשר להקל את הדבר הזה. זה פשוט, אתה יודע, לפתוח בוקר בכזה דבר, נורא. והפיגוע בירושלים, ברוך השם, שנגמר ב, אני מבין, פצוע קל. אפילו לא, לא מהפיגוע. היא נפילה, וברוך השם, אתה יודע, נס, נהיה, נס. חוסל. חוסל. לפחות זה. כן, קורה. נער גבעות נהרג, גם אירוע קשה מאוד. מה דעתך, דרך אגב, בנושא הזה? שרודפים אחרי זורקי אבנים, מרדפים של צה"ל. אני אומר לך, מידיעה, מעולם, לא צה"ל, מעולם המשטרה לא רדפה ולא ביצעה מרדפים אחרי זורקי אבנים ערבים ברכב. מעולם, מעולם, מעולם. איך אתה אומר כזה דבר? מידיעה, אני עוקב אחרי זה כל יום, אני מעולם לא נתקלתי בסיפור. 8 שנים לפחות לא היה אירוע כזה. ואני מכיר את האירועים האלה. וואלה? לא היה אירוע כזה. לא רדפו אחרי זורקי אבנים? ברכב, בנסיעה, במרדף, מעולם לא. קודם כל שיגיעו. 95% מהמקרים בכלל לא מגיעים, מדלגים על זה הלאה. לא, אנחנו מדברים כל יום על עשרות פיגועי אבנים. לא, אבל זורקי אבנים לא מגיעים עם רכב בדרך כלל לערבים. לא, יש... מגיעים מהכפר, זורקים וכאלה. לפחות, אני יודע, 15% מכלל הפיגועים זה מזריקות אבנים מתוך רכב, בנסיעה, וגם בקבוקים. תשמע, לא יודע, אירוע קשה, לא יודע, צריך לבדוק מה היה שם. אני את ההתפרעות של נוער הגבעות לא אוהב. לא אוהב את ההתפרעויות שלהם, לא אוהב את הזריקות אבנים שלהם, לא אוהב... אם זרקו, בוודאי. לא אוהב את זה. טוענים שלא, אגב. האירוע הסתיים בצורה מאוד לא טובה, טרגית ואסון למשפחה, אבל צריך לבדוק מה קרה שם, לא יודע. בכל מקרה, אירוע שנעסוק פה גם בתוכנית, והחייל שהודח, תראה איזה דילמה החיילים נמצאים. אתה יורה, מעלים אותך למשפט, אתה לא יורה, מטיחים אותך.
אז למרות שהסיפור פה קצת שונה, אבל זה הכל ביחד. אין ספק שיש פה משהו שהוא... ברור, חייל לא יודע כבר מה לעשות. משגעים את החיילים. לא יאמן. משגעים את החיילים. לא יאמן. וחוק הלאום מחר בבגץ נדבר עליו, והערבים שחסמו כבישים, ופרוטקשן בדרום עם הבדואים, ואמסלם נגד האשכנזים, ובקיצור, תוכנית מפה עד הודעה חדשה. חגיגה בפטריוטים. אני מקווה שבעשר נגמור, כי אם לא, אנחנו ממשיכים הלאה כל הלילה. אני בטוח שיש כאלה שיקנו את זה. ינון מגל, תודה רבה. אחרינו, חברים הפטריוטים, עד כאן הסיפור המרכזי. המשך צפייה, מה נעמה?